ערב טוב, בוקר טוב לכולם, המון תודה שהזמנתם אותי ותודה מיוחדת לטלי ולסטי שכבר יצרו איזושהי תשתית רעיונית שאליה אני יכול ככה להתחבר ולקחת את החוט ולהמשיך הלאה. אז אני אתחיל ישר, אני אוותר על ההקדמה שלי ולך ישר ללב העניין. אני רוצה להתייחס למושג הזמן דרך מושג הגעגוע. ואני רוצה לדבר על שני סוגים של געגוע, כלומר יש הרבה סוגים, אבל שני סוגים בסיסיים מאוד. אז את הראשון אני אציג בצורה של תסריט, והתסריט הולך ככה, ברחוב שבו אני גר יש בית מאפה, ובעודי עובר שם עולה ניחוח הלחם הנאפה בתנור. ניחוח הלחם כובש אותי ושולח אותי אחורה בזמן, לילדותי, לימים שאימי הפתה חלות לשבת. בתודעתי עולות תמונות שלה עומדת במטבח ולשה בצק, ובלי משים אני שוקע בתוך געגוע והוויה נוסטלגית מחממת לב. המחשבות והרגשות מסתעפים, וכל הרגשות והמחשבות האלה הולכים ומשתלטים עליי, עד שאיני נוכח עוד ברחוב בשכונת מגוריי, ואיני מריח עוד את הלחם הנאפה בבית המאפה שברחוב שבו אני גר. כלומר, זה רגע שבו תהליך מנטלי משתלט על התודעה ממש כהרף עין. ללא הודעה מוקדמת, הגעגוע תוקף, והמדובר באיזשהו רישום מנטלי סמוי, תת-הכרתי ורדום, בסנסקריט זה נקרא סמסקרה, וזה רישום מנטלי סמוי, תת-הכרתי ורדום, שמותירה חוויית הילדות במעמקי הזיכרון. ואותה סמסקרה, או אותו רישום מנטלי מוצת באמצעות ריח הלחם, הוא מכתיב הלך רוח. כמוהו כזרע שבהינתן תנאים מתאימים נובט ונותן פרי. כלומר, הגעגוע הזה משתלט עליי כהרף עין, הוא מייצר מחשבות ורגשות, ובוא נניח שהוא ייצר אצלי עצב עמוק. ונניח שאני חוזר עם העצב הזה הביתה, והבן שלי רץ אליי כל כולו מלא שמחה לראות אותי, ופתאום רואה את הפנים הנפולות שלי והקודרות, ובשנייה הוא מתכווץ ומתבייש. זו דוגמה של איך געגוע כזה, או הליכה אחורה בזמן, משתלטת על ההווה שלי, ומייצרת אפילו איזושהי קרמה או בין הבן שלי שתשפיע עליו בעתיד, או יכולה אולי לגרום לאיזה הפרעה מסוימת בהתפתחות של מערכת היחסים שלי איתו. עכשיו זה יכולה להיות אפשרות אחת, אפשרות שנייה, שנגיד אני יכול פתאום להשוות בין אשתי לאמא שלי, אמא שלי הייתה ככה ואת ככה, זה יכול ליצור המון בעיות כל העניין הזה, וכמובן תלוי עד כמה עמוק נחרטה בתודעתי ובליבי חוויית הילדות, ועד כמה היא חסרה לי, עד כמה אני מתגעגע עליה, ועד כמה היא חשובה לי. יותר היא חשובה לי, יותר היא תפעיל אותי. אוקיי? זאת הנקודה. אז כפי שאני אומר, הגעגוע הזה הוא פנייה ספציפית אל העבר שמתעוררת ומשתלטת עלינו עקב גירויים שונים, ועשויה לייצר נרטיב מסוים, עשוי להכתיב התנהגות מסוימת, העשויה להפוך לדפוס התנהגות, והפוגע בהתנהלות היומיומית שלי ושל הזולת. אז זה געגוע מסוג אחד. געגוע מסוג אחר שהייתי רוצה לדבר עליו, הוא געגוע שאני מחולל, שאני מייצר. אז בוואג'ריינה הטיבטית, בדזוקשן, יש תרגול שאנחנו קוראים, תרגול שקשור לייצר איזשהו געגוע למורה, או לנסות להתחבר עם רוחו של המורה, עם תודעתו של המורה, ויש קטגוריה של שירים שפונים אל הגור, והקטגוריה הזאת נקראת Calling the Lama from afar. והשירים האלה מחוללים געגוע עמוק, ולפעמים זה יכול להיות מלווה בבכי, שפונה אל הגורו האישי, או אל דמות מרכזית בשושלת, כמו נגיד פדמה סמבאבה או לונגצ'נגפה, ושהם מייצגים ממרום ההערה שלהם את התודעה הטבעית והצלולה והטהורה, זאת של הבודה. ואנחנו מתפללים אליהם מתוך כמיהה עזה ועמוקה להידבק בהם.
להידבק בתודעה הצלולה הזאת. ולהידבק זה להתחבר ולגלות את התודעה הצלולה והטהורה של זה המתגעגע. עכשיו, לעתים, בשירים הללו יש נקודת מפנה חדה וחריפה, שבה המתגעגע נעשה מודע לכך שהגעגוע הוא מבנה מנטלי, שהוא ייצר וחולל בעצמו, ואז באחת הוא מוותר על הצורך בגעגוע מתוך הזיהוי שמודעותו הריקה והעירומה, הנעדרת כל המשגה, היא הלמה האולטימטיבית שלו. הלמה האולטימטיבי שלו. אני אקרא פה את השיר של ג'וג'ום רינפוצ'ה שתרגמתי לעברית, לא את כולו אבל את חלקו. אז השיר הולך ככה: בכמיהה עזה ובלתי נסבלת, אני מתפלל אליך בלב שלם, הביאני לבגרות ושחרור רוחניים, עם צוף הברכה, העצמה וההישגים שלך. אני בוכה ממרחקים בגעגוע סוחף אליך למה שלי, אבל אני לא יכול למצוא אותך, אלא בתודעתי המקורית. וכשאין מי שישמע את תפילותיי, ואין אף אחד שישמיע אותן, למה לי להמציא תחנונים בתחבולות מאולצות? מודעות ריקה, עירומה, חסרת מושג, חיה, אך בלתי ניתנת להגדרה, אותה אני מזהה בתור הלמה האולטימטיבי שלי, החוכמה הבלתי ניתנת להכחדה. בבסיס המקורי של מצב המודעות הטבעי, הנעלה והשרוי באופן קבוע בנוכחות קדמונית, אני לא צריך לקרוא ללמה שלי ממרחקים וגם לא לחפש אותך בקרבת מקום. אז כאן אני חוזר לנקודת המפנה הזאת ואומר בכלל, למה לי להמציא תחנונים בתחבולות מאולצות? זה הכל איזשהו דבר שאני מייצר באופן מלאכותי, כמו סוג של קביים, שברגע שאני מתחיל להתחבר לתודעה של הגורו, מתחיל להתחבר לתובנה הזאת, שאני בעצם שבוי של איזושהי המשגה מנטלית, אז אני מניח לזה, כמו לזוג קביים שנדרשתי להם, עד שכבר אני לא צריך אותם. אז שני הגעגועים האלה שאני מדבר עליהם, יש את הגעגוע הזה שמשתלט עלינו, ויש את הגעגוע שאנחנו מייצרים, בשניהם מתקיים האני, מתקיימת תחושת האני, שממשיגה ומנחסת את הגעגוע לזמן אחר, וממקמת את עצמה ברצף של זמן של עבר ועתיד. וכשאני אומר שהתחושת האני מנחסת את שני הגעגועים האלה, אני לא מדבר פה על שלילי או חיובי בצורה מובהקת, כי בסך הכל אותה תחושת האני או האגו, כמו שאנחנו קוראים לו בשפה היומיומית, ואני מתכוון פה לאני הארצי, הקיומי, היומיומי, המרכז תהליכים פנימיים כמו חשיבה, רצייה, דמיון ופעולות גופניות ומורכב מהן. תחושת האני היא לא אויב שאנחנו צריכים להימנע ממנו, כי בלי תחושת האני אי אפשר לבנות בתי חולים, אי אפשר לבנות שדות תעופה, אי אפשר ליצור אומנות, אי אפשר לייצר חקלאות שמזינה. אז יותר מזה, תחושת האני היא זאת שהביאה אותנו אל הנתיב הבודהיסטי, כי אם היינו מוארים והיינו חסרים את תחושת האני, או לא היינו מופעלים על ידה, אז כמובן שלא היינו צריכים בכלל את הנתיב הבודהיסטי. ככה אני מאמין, anyway. אז אני ממשיך הלאה עם תחושת האני, שאף על פי שבזמן שהגעגוע שמשתלט עלינו, תחושת האני נכנסת להמשגה, נכנסת לפעולה, נכנסת לתחושה שמכתיבה פעולה. אני מדבר על תחושת האני עכשיו, ברגע שהיא מכוונת אל הגורו, אותה תחושת האני יכולה להתמוסס אל תוך התודעה הצלולה המקורית, שמשקפת את ההתרחשות בלבד ברגע המתמשך, כמשך טהור. אוקיי? ככה אני רואה פה את הזמן, שהוא זה רגע מתמשך, ongoing, והוא טהור מכל המשגה. הוא טהור מכל תחושה שעומדת ורוצה להפעיל אותי ברגע הזה. וזה ללא הזיכרון הפסיכולוגי והרישומים שתחושת האני הותירה בתודעה.
אז אם אני אחזור עכשיו לתסריט שלי, של המאפייה, וריח הלחם והזיכרון שעורר בי, לא הייתי נשאר מודע להתרחשויות בבית המאפה, ומוסיף להריח את הלחם, כשהתודעה אינה נכנסת לכל המשגה, רצייה או דחייה אודותיו, ובלי להיגרר אחר התהליכים המנטליים המתפתחים ומסתעפים ממנו, אפשר היה לומר שהייתי נוכח ברגע המתמשך כמשך טהור, שאין בו הבחנה שיפוטית, העשויה לתחום רצף של תוכן מנטלי ולהפוך אותו לבדיד. וכל מה שהיה נותר היה פשוט ריח הלחם, וכל מה שאני מניח שהייתי מרגיש זה איזושהי אהבה רבה. כשהזיכרון עצמו משתכח ממני, ואני עדיין נמצא עם האהבה הזאת בלב בשכונת מגוריי. ככה אני מאמין, וככה אני לפחות משתף בחוויה שלי. ככה הדברים יכולים להתרחש. זאת אפשרות. עכשיו, בנוגע לשהייה בכאן ובעכשיו, ברגע הזה, ברגע של נוכחות, של מודעות של נוכחות, השהייה הזאת היא כמובן מבורכת, כל זמן שהיא לא מקובעת. כל זמן שהיא לא מקובעת אפילו לקבלה רדיקלית. כי קבלה רדיקלית היא גם כן תפיסה מאוד ספציפית. זה כמו לקחת משקפיים צהובות ודרכה לראות את העולם. עבורי נוכחות של מודעות, כמו זאת של עד, היא מייצגת איזושהי פתיחות בתודעה. התודעה צלולה ופתוחה, ועיקר נרחב לעלייה של תובנות, של מחשבות ורעיונות שלא חשבנו קודם, שלא ראינו קודם. וכאן היצירתיות נכנסת לפעולה. וכשהיצירתיות הזאת נכנסת לפעולה, זה לא אומר שאני מפסיק לתקשר עם העולם ומפסיק להיות איתו בקשרי גומלין, אלא להפך. אז מתוך הצלילות הזאת של התודעה, יש פעילות, אבל הפעילות הזאת נמצאת בהלימה מדויקת עם הנסיבות, עם מה שקורה. ויש בה הרבה ספונטניות, אין בה תכנון. כמובן, שנמצאים במצב תודעתי כזה, יש המון תובנות גם שעשויות להתעוררות לגבי העתיד. יש הרבה תובנות שאתה פתאום מתחיל להבין לגבי העבר, דברים שלא ראית קודם במצבים האלה. אז כן יש פנייה לעבר ולעתיד, אבל מתוך איזושהי צלילות דעת, ולא מתוך איזושהי כפייתיות או אחיזה באיזשהו רעיון. תוכלו להגיד לי למשל שהנוכחות הטבעית של המודעות, לשהות בה זה גם איזשהו רעיון, אבל שאתה נמצא ממש במצב הזה, גם אם רעיון עולה או גם אם מחשבה כפייתית עולה, אז היא משתחררת באופן טבעי שאתה נמצא במצב הזה. למה אני מתכוון? מחשבות כשהן עולות, אם אנחנו לא נתפסים בהן, הן מתאיידות ומתפוגגות, והן משתחררות כמו נחש שמשתחרר בעצמו, מתוך עצמו ובכוחות עצמו, מתוך פלונטר. וכאן בתודעה הפתוחה הזאת הכל אפשרי. אפשר לקבל ואפשר לא לקבל, תלוי לפי הנסיבות, הכל צריך להיות בהלימה מדויקת עם הנסיבות. למשל, יכולה להיות לי חמלה עמוקה כלפי אסיר מסוים, אבל אולי טוב שהוא מאחורי סורגים, או יכולה להיות לי חמלה כלפי אנשים מסוימים, אבל בגלל שאני חושש לילדה שלי, לא הייתי רוצה לראות אותם כשכנים שלי. אם אני יודע על עברם המסוים. אז זה לא... אז זה חבל דק, זה מצב מאוד מאוד עדין, ומה שחשוב פה זה צלילות הדעת והאינטראקציה שמתבצעת עם עולם התופעות בהלימה מאוד מדויקת. כמה זמן נשאר לי? עד 11:31, יש לך עוד 9 דקות. אוקיי. אז אני רק רוצה להדגיש שוב שהשהייה בנוכחות של המודעות מייצגת פתיחות נפשית לכל אפשרות, ללא הגבלות של התפיסות או העמדות הנפשיות. משמעותה ספונטניות כהתנהגות הנמצאת בהלימה מדויקת עם הנסיבות, ללא תיווך של אמונות, מושגים, שפה או רגשות. עכשיו, אם אני חושב
על תרגול בסיסי, לאו דווקא על תרגול של dzogchen, שיכול אולי להביא אותי לטעום מהמצב הזה. אז אני רוצה לצאת מתשתית של מחשבה, של הגות פסיכולוגית, שאומרת, שמציינת שבעצם שבכל אחד מאיתנו יש הרבה חלקים והרבה דמויות. האינדיבידואל שבנו, תחושת האני שלנו, לובשת המון דמויות. והדמויות הללו יכולות להיות, במקרה שלנו, מנהל הזמן. נקרא לו מנהל הזמן. למה אני אוהב להתייחס לדמויות הללו? כי כל דמות היא אשכול של דפוסי התנהגות, היא אשכול של רגשות, היא אשכול של מחשבות, ואם אני מתייחס לדמות הזאת, אז אני גם מתייחס לכל המכלול הזה. ואז יכול להיות גם, נקרא לה דמות נוספת שנקרא לה השף, דמות אחרת שנקרא לה עורך דין, למשל אם אני נכנס לוויכוח עם מישהו, או אני מתדיין, או אני במשא ומתן, אז העורך דין שבי נכנס לתוך התמונה, או אם אני יושב מול היומן שלי, אז מנהל הזמן נכנס גם כן לפעילות. עכשיו אני אצא מעולם הפסיכולוגיה ועבור לעולם המדיטציה. עכשיו, נניח שאני יושב למדיטציה, ופתאום משתלט על התודעה שלי מנהל הזמן. אומר לי, גידי, מה עושים בעוד רבע שעה? ואני יושב למדיטציה. אז אני מזהה את הדמות. אני אומר לו, אוקיי, מנהל הזמן, תודה רבה שאתה מנהל את המשאב היקר הזה עבורי. תודה רבה לך, אבל עכשיו אני לא זקוק לך. בבקשה, תלך לירכתי התודעה, ואני אחזור אליך עוד מעט כשאצטרך אותך. ואז באופן אינטואיטיבי, אני מצאתי שאותו דבר שאותו מנהל הזמן שנמצא, הולך ומפנה את בימת התודעה והולך ולוקח את הספסל האחורי. ואז אני מגיע למצב שבו אני אומר, רגע, הייתה פה עוד דמות שדיברה עם מנהל הזמן. מי היא? אז אותה דמות, אני קורא לה התבוני הבוגר. זה המנהיג של כל הדמויות, של הנסיך, של עורך הדין, של רואה החשבון, של זה שמת מבושה, של כל אלה. ואז אני אומר לו, אוקיי, התבוני הבוגר, תודה רבה לך, שניהלת את השיח הזה עם מנהל הזמן, והרגעת אותו, אבל גם עכשיו אני לא זקוק לך, אני מבקש ממך לפנות את בימת התודעה, אני אחזור אליך כשאני אצטרך אותך. אז אני ממשיך לשבת, ואני מבין שהייתה בי עוד דמות שדיברה אל התבוני הבוגר, נקרא לו מנהל המדיטציה. ואז אני פונה אל מנהל המדיטציה ומודה לו שהוא הביא אותי לרגעי ההתבוננות הללו, וגם ממנו אני מבקש לקחת את הצעד אחורה. וככה ברגרסיה של עוד כמה דמויות של מתבונן שמתבונן במתבונן, שמתבונן במתבונן, שמתבונן במתבונן. את כל אלה אני משיג אחורה, ואז אני מגיע למצב תודעה שלב של היעדר, שממנו הדברים יכולים לעלות. לגבי העבר, לגבי העתיד, או בכלל לא, או שלא. כל האפשרויות פתוחות, זה מצב של פתיחות מבחינתי. ככה אני חווה את ההתמודדות שלי עם מנהל הזמן, בחלק הזה של המדיטציה, ורציתי לשתף אתכם בזה. זהו, אני חושב שבגלל ההקדמה הטובה שסעתי וטלי ככה הקדימו לי, אז אני מחזיר בחזרה את הזמן אליכם, את יתרת הזמן, לשימוש מועיל, וכן.